עכשיו מכובדות, שנון קיש ורחל קסטר, בבקשה. הקידושים כבר נעשו, וחווה היא כבר אשת גילם, אבל כמנהג בנות ישראל הקשרות, היא רוצה גם לתת לו משהו ממנה, שהוא יישא תמיד עליו כמזכרת, ולכן לפני העדות האלה היא תיתן לו. זימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך. בשלישי בשבת, 15 יום לחודש אב, שנת 5768 לבריאת עולם. למניין שאנו מנין כאן בחוות צוק, הסמוכה לצומת האלה, מעידות אנו איך הכלה המכובדת, חווה רבקה, בת סלווין ברל הלוי וחנה שרה למשפחת לוין, אמרה לחתן המכובד, גילן שלום לי, בן ראובן ברוך ודבורה רות, למשפחת ישראל, תהיה אישי חברי ובן בריתי כדת משה וישראל. ובנאמנות וסיוע מן השמיים, אעבוד ואכבד ואזון ואפרנס ואכלכל אותך כדרך נשים יהודיות שעובדות ומכבדות וזונות ומפרנסות ומכלכלות את אישיהן באמונה. ומוכרת אני עוד מזונותיי תמורת מעשה ידיי, ומתחייבת שננהל יחד את ביתנו באהבה ואחווה ושלום כבוד ורעות, ומתחייבת שאם חס וחלילה אביא לך סך 40,320 שקל חדש. והסכים לכך גילן שלום לי החתן נזכר ונהיה אישה. וכך אמרה חווה רבקה הכלה, אחריות שטר זה קיבלתי עליי ועל יורשי אחרי להיפרע מכל נכסיי וקנייני שיש לי תחת כל השמיים שקניתי ושעתיד אני לקנות. נכסים שיש להם אחריות ושאין להם אחריות, כולם יהיו אחראים וערבים וערבים לפרוע מהם שטר זה ואפילו מהגלימה שעל כתפיי וחיי ולאחר חיי מן היום הזה ולעולם. ואחריות וחום השטר זה קיבלה עליה חווה רבקה הכלה ככל מכל השטרות הנהוגים בבני ישראל העשויים כתיקון חכמינו זיכרונם לברכה, שלא כאסמכתה ושלא כתופסי שטרות. וקנינו מן חווה רבקה בת סלווין ברל הלוי וחנה שרה למשפחת לוין, הכלה, לגילן שלום לי בן ראובן ברוך ודברות למשפחת ישראל החתן, על כל מה שכתוב מפורש למעלה, בכלי הקשה לקנות פה, הכל שריר ובריר וקיים. נאום רחל בת הרב יוסף למשפחת קסלר עדה, נאום דבורה רות בת יהודית למשפחת קיש עדה.
גם אני הקלה מודה בכל הנאמר למעלה, ויתר שאת מוסיפה את חתימת ידי, נאום חווה לוין הקלה. Thank you. Again, dear mother, she's full of faith.